בודק, ושם את זה בפנים, ו-2-0, הפועל באר שבע. הללויה. כדור טוב, ושם! מיגל ויטו, 1-0, הפועל באר שבע. בכדור חופשי מושלם. מושלם של ג'ובוי. בוא נראה, ז'וסואה שם את הכדור ברשת, הפועל באר שבע עולה ליתרון של 1-0, בדקה הרביעית, ז'וסואה פשקרה. ונלך, כבר חדור בפנים! אם דיברנו על שמאלית, הנה השמאלית של זו ז'וסואה! והנה שער היתרון של הפועל באר שבע! ויפה שלו, איזה שער! צפורי יכול לשלוח עכשיו ושולח עכשיו את ז'וסואה וזה צריך להיות 2-0.